אז מה קורה חברים? כאן הוא גיימינג בעוד סרטון חדש לערוץ שלי. אז בסרטון של היום אנחנו עומדים לשחק באתר הנקרא פוקי. בעצם באתר הזה זה אתר של הרבה משחקים בתוכו, כפי שאתם רואים. אז בסרטון של היום אנחנו עומדים בעצם לשחק במשחק קומבט אונליין. זה משחק של רובים של כאילו 1v1. ויכול להיות גם פה פארקור. אני בדרך כלל, זה ישאל אתכם כאילו פה, איזה שרת לעשות את זה. אני בדרך כלל נכנס לאירופ. אז בסרטון שלהם אנחנו נשחק בפארקור. הנה התחלנו כמו שאתם רואים. יש לכם פה בהתחלה אקדח, אתם יכולים לרסס אנשים. בוא ניקח לו את הערבה. אוי, קרוני. כדי ללכת אתם יודעים כמו במשחק וידאו רגיל, כדי לרוץ אתם לוחצים שיפט. ולפוץ ברור שיש ספייס. בוא נעשה פארקור. בוא נעבור אותו. שמתי לב שבסרטונים הקודמים שהיו השקעתם בטירוף, אז אני מודה לכם. הגענו על שורט אחד ל-1500 צפיות ו-39 לייקים, ועלינו 5. למה להרוג אותי? אתה יודע שאני בסרטון. בוא נמשיך. רגע, בוא נראה. יופי. בקיצור, אתם יכולים לשחק את זה עם חברים. זה לא משחק לבד, כאילו סולו. אתם יכולים לשחק את זה אונליין. בקיצור, מה שאמרתי לפני שהרגו אותי, נתנתם תמיכה טובה. אני מודה לכם על זה. למה זה לא זז? אוי. איזה גרוע אני בפארקור. גם הרגו אותי עכשיו. ויש פה פרסומות, אבל ממש קצרות. של איזה 2 שניות. יאללה, חזרתי. עכשיו בוא ננסה לעלות בלי שיפריע לנו. רגע, איזה מעצבן. טוב, בקיצור אתם באים עושים את הפארקור. יש פה גם משחקים אחרים, לא בהכרח פארקור. יש פה גם משחק של טימים, של יריות כאילו, בקבוצות. מי שלא יודע, מה זה טים. בוא נראה, אני אעבור את זה, בלי שיפריעו לי. כל פעם נותנים פה סנייפים. לא! אספתי אותו מגל. יפה עליתי. לא הייתי צריך לעשות את הפארקור.
רגע, מה? עכשיו, אתם רואים את הדבר הזה המשולש, אתם באים לכאן, לפני זה, אוי! ואז זה עולה לכם. עכשיו אתם באים לכאן, ואז אחרי זה, נראה לי פה, אז רק דיברתי שאסור למות. רק באתי להגיד אסור למות. אז בוא נראה. די! אין לי כוח למשחק הזה. טוב, בוא נצא למשחק אחר. בוא נראה מה יש. PvP נשמע טוב. עוד פעם פרסומת. יפה. אני אכנס יש פה ישראלי. אני אכנס לאדום. איפה הנשקים שלי? יש רק פיסטול? רגע. זה רק... כן, זה רק פיסטול. רגע, אולי אני יכול לקנות. לא. מה אכפת לי? חלמת? התרססו אותי. זה מעצבנים. אני ננסה... ירססן. למה לרסס אנשים? טוב, זה מה שאני עשיתי בעצם. טוב שלך. בוא נעלה למעלה. כדי לקחת את ה... יש פה סנייפר? בוא ניקח סנייפר. וצליפה. צפה. צליפה. זה מעצבן. טוב, זה יותר קצרה לפחות. תכתבו לי בתגובות אם אתם אוהבים שאני עושה סרטוני גיימינג, או שאתם מעדיפים מדריכים. מאיפה יש לו שוטגן? תסתכלו, עשיתי שורט אחד חדש, לכו לצפות. מה אתם מעדיפים, שוטגן? הנה, זה הפרזי שוטגן. בוא נראה. כן, זה הפרזי. בוא נראה. זיים. אני מת זיים. הם ירדו. בוא נחכה לכאן. תעלי ככה. מה? איך הוא הרג אותי?
או, בוא נעלה אליו. אומייגאד! מי ירה בי? רגע, אני הרגתי אותו? די. תכתבו לי איזה עוד מדריכים אתם רוצים שאני אעשה פה בערוץ. ואני אשים לכם בתיאור את הקישור לאתר הזה. לא, בוא ננסה משהו אחר. בוא נראה מה עוד יש. הכל מלא. יש פה יותר מדי אנשים, בגלל זה מלא. בוא נעשה את זה. יופי. היי. אמרו לי RPG על ההתחלה. היי. היי, שמו לי RPG. איזה מעצבן. די. למה להיות מעצבן? מה? אבל איך? הוא עושה את זה בכוון? מה אני רואה? אני מת בלבה. בוא נחזור לזה. היי, יש פה את זה. בלי שידעתי. יש פה עליות. די. שם לי RPG בפנים. עוד פרסומות. כמה פרסומות. היי, אני פתח את זה. נשים על מסר גדול. עכשיו בוא נעלה. לא, בוא נראה סביב עדיף. עדיף שאני אראה פה סביב. הנה. יפי, עכשיו כזה מהר. שיט, איזה נוב אני. יופי. זה זה. היי! דקר אותי. לא. בוא נעלה מהר לפני שישלחו אלינו RPG. תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים חלק 2 לסרטון הזה, כי אני חושב שזה אחלה משחק.
בואנה, אני מנסה להרביץ לי. קיבלת סקאם, מה תגיד? בוא נראה, אני הולכים. אתה פה? מה תגיד? מה תגיד? בוא נראה אם יש פה עוד מישהו. לא אכפת לי. טוב, בוא נלך ל-RPG. וואי, עוד שנייה עמדתי. היי! תעלה. היי! שייך ל-RPG. טוב, אז חברים, עד כאן. זה הסרטון שלנו. תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, תשימו לייק ותכתבו תגובה. עד כאן אני הייתי, ויאללה. ניפגש בסרטון הבא. יאללה, ביי.